אני רוצה קודם כל להודות לרובי על כל צעד וצעד שהוא עוזר לנטלי, ובזכותו נטלי מתקדמת והגיעה למה שהגיע עד היום. נטלי התחילה לעשות שיעורים פרטניים אחד על אחד עם רובי, ובזכות השיעורים הפרטניים נטלי הגיעה למופעים, לכל מיני אירועים קטנים פה ושם. ממליצה בחום לכל מי שלא מכיר ומכיר, שיגיע לרובי. אין על רובי, רובי מספר אחד בעולם. זה מאוד כיף, כי לא היה לי זה, וגם הייתי, היה לי ממש פחד במה, כאילו, לפני שהגעתי לפה, לאולפני שיר, היה לי ממש פחד במה, לא הייתי מסוגלת לבוא ולשיר על במה, מאז שהתחלתי להופיע במופע קולות חדשים, זה מה שקידם אותי, כאילו, הוא אמר לי שאין לי מה לפחד. והתפתחתי מזה, ועכשיו אני מופיעה בכל מיני אירועים קטנים וכל מיני דברים כאלה.